אדם שת אנוש, קנן מהלל אל ירד, חנוך מתושלח למך, נוח שם חם ויפת. בני יפת, גומר ומגוג ומדי ויוון ותובל, ומשך ותירס. ובני גומר, אשכנז ודיפת ותוגרמה. ובני יוון, אלישע ותרשישה, קיטים ורודנים. בני חם, כוש ומצרים, פוט וכנען. ובני חוש, סבה וחבילה, וסבתה ורעמה וסבתך. ובני רעמה, שבה ודדן. וחוש ילד את נמרוד, הוא החל להיות גיבור בארץ. ומצרים ילד את לודים, ואת ענמים, ואת להבים, ואת נפתוחים, ואת פטרוסים, ואת כסלוחים, אשר יצאו משם פלשתים, ואת כפתורים. וכנען ילד את סידון בכורו ואת חת, ואת היבוסי ואת האמורי ואת הגרגשי, ואת החיבי ואת הערכי ואת הסיני, ואת הארבדי ואת הצמרי ואת החמתי. בני שם, עלם ואשור, וארפחשד ולוד וארם, ועוץ וחול וגתר ומשך. וארפחשד ילד את שלח, ושלח ילד את עבר, ולעבר יולד שני בנים, שם האחד פלג, כי וימיו נפלגה הארץ, ושם אחיו יוקטן. ויוקטן ילד את אלמודד ואת שלף, את חצר מוות ואת ירח, ואת הדורם ואת אוזל ואת דקלה, ואת עבל ואת אבימאל ואת שבא, ואת אופיר ואת חבילה ואת יובב, כל אלה בני יוקטן. שם ארפחשד שלח, עבר פלג רעו, סירוג נחור תרח, אברהם הוא אברהם, בני אברהם יצחק וישמעאל. אלה תולדותם, בכור ישמעאל נביות, וכדר ועד באל ומבשם, משמע ודומה, מסע חדד ותימה, יתור נפיש וקדמה, אלה הם בני ישמעאל, ובני כתורה פילגש אברהם, ילדה את זמרן ויוקשן ומדן ומדיין וישבק ושוח, ובני יוקשן שבה ודדן, ובני מדיין עפה ועפר וחנוך ואבידה ואלדעה, כל אלה בני כתורה. ויולד אברהם את יצחק, בני יצחק עשיו וישראל, בני עשיו אליפז, רעואל, ויעוש, ויעלם, וקורח. בני אליפז, תימן, ואומר, צפי, וגעתם, כנז, ותמנע, ועמלק. בני רעואל, נחת, זרח, שמה, ומזה. ובני סעיר, לוטן, ושובל, וצבעון, וענה, ודישון, ועצר, ודישן. ובני לוטן חורי והומם, ואחות לוטן תמנע. בני שובל עליין ומנחת, ועבל שפי ואונם. ובני צבעון איה וענה. בני ענה דישון, ובני דישון חמרן ואשבן ויתרן וחרן. בני עצר בלהן וזעבן יעקן. בני דישון עוץ וארן. ואלה המלכים אשר מלכו בארץ אדום לפני מלוך מלך לבני ישראל, בלע בן בעור ושם עירו דין הווה, וימות בלע, וימלוך תחתיו יובב בן זרח מבוצרה, וימות יובב
וימלוך תחתיו חושם מארץ התימני. וימות חושם, וימלוך תחתיו הדד בן בדד, המכה את מדיין בשדה מואב, ושם עירו עבית. וימות הדד וימלוך תחתיו סמלה ממסרקה. וימות סמלה וימלוך תחתיו שאול מרחובות הנהר. וימות שאול וימלוך תחתיו בעל חנן בן עכבור. וימות בעל חנן וימלוך תחתיו הדד, ושם עירו פעי, ושם אשתו מהתב אל בת מטרד בת מזהב. וימות הדד ויהיו אלופי אדום, אלוף תמנע, אלוף עלווה, אלוף יתת, אלוף אהוליבמה, אלוף אלה, אלוף פינון, אלוף כנז, אלוף תימן, אלוף מבצר, אלוף מגדיאל, אלוף עירם, אלה אלופי אדום.